רעש גורם לתחלואה ופוגע בחיי היום-יום ובריאות התושבים. אחד מהגורמים לזה הוא הרעש בערים, בעיקר מכלי הרכב. אנשים נוסעים בכלי הרכב שלהם, עושים בהם כל מיני שינויים, ועל ידי כך גורמים לרעש. מעל 250 אלף פניות למשטרה מגיעות מדי שנה בשביל אכיפת רעש. תושבים שפשוט באים ומתלוננים שרועש להם מדי. ואנחנו כמשרד החלטנו לטפל בתופעה הזאת דרך פרויקט ערים שקטות. תוכנית שהמטרה שלה היא לצמצם מפגעי הרעש הקשים בערים בישראל למינימום האפשרי. אנחנו הגענו פה היום לאקו כדי לבחון טכנולוגיות לאכיפה הדיגיטלית של רעש מכלי רכב. אנחנו כרשות מקומית מזהים את הבעיה הזאת כבעיה חשובה וקריטית לאיכות החיים של האנשים. אנחנו עכשיו בוחנים מערכות טכנולוגיות שיוכלו לעשות אכיפה אוטומטית של רעש מכלי רכב. אנחנו משמשים למעשה בטכנולוגיות של מצלמה אקוסטית. מצלמה אקוסטית למעשה זה מצלמה שמורכבת מהרי של מיקרופונים. המצלמה מסוגלת למעשה לעשות דיפרנציאציה בין רעש חזק לשאר הרעשים שנמצאים בסביבה, ובאמצעות המצלמה האקוסטית יודעים להתביית על מקור הרעש בכלי הרכב. זה יכול להיות אקזוז, זה יכול להיות צופר של הרכב, זה יכול להיות מוזיקה מרכב, מצלמים את הכלי רכב נוסע, יודעים להוציא את המספר לוחית זיהוי שלו. אנחנו גם מקדמים הרבה יותר פעילויות אכיפה ממה שהיה קודם, עם צוות של שוטרים, מבצעי אכיפה. אנחנו גם מכוונים להגדיל את הכנסות שנותנים בנושא הזה. מעבר לזה, אנחנו מקדמים שיתופי פעולה עם משרד התחבורה לוודא שהרכבים שאנחנו מייבאים לישראל עומדים בתקנים הנדרשים בכל מה שקשור לספי רעש. אלו רק מקצת מהדוגמאות שלנו במשרד להגנת הסביבה שבהם אנחנו מתמודדים עם סוגיית הרעש בערים.